היי חבר'ה, אז הנה דיברנו על סטפיר ואיך אדם עיוור יכול להיעזר ב-IoT ו-Internet of Things ביום יום, ואיך אדם עם מוגבלות כמוני יכול להיעזר בזה. אין לי מושג עכשיו איפה אני ביחס לדלת הבית, אבל באמצעות סטפיר אני אוכל להתקרב, אני אוכל לפתוח את דלת הבית, אני לא צריך לגשת לאינטרקום, אני בשל המגבלה שלי של העיוורון, ועל אחת כמה וכמה אולי גם דם עם... שנעזר בכיסא גלגלים, לא מגיע לאינטרקום. עבורנו זה משנה מציאות, עבורכם זה גאדג'ט, אבל בשבילנו זה דבר נפלא. הנה עכשיו אני מגיע הביתה, אין לי מושג איפה הדלת. 2, 3, אני לוחץ על הספרה 2, האפליקציה סטפיר פתוחה. אז הנה אני מניח שהדלת שמה, אני מצפצף מהאזור הזה ואני מתחיל להתקדם. ככל שאני אגיע לדלת, ככל שלא, זה יסגר. תנות בך עוד פעם, בכדי שאני יודע בוודאות איפה אני. אני ממש על הדלת, נכנס הביתה בקלות ובענה. זה לא דרמה, אבל זה לא פשוט להיכנס הביתה שאין לך סטפיר. אני צריך לוודא שתמיד על הנהג יוריד בול באותה נקודה, עד שאני מגיע וכנראה נתקל בדלת בשלב כלשהו. נתקלתי בדלת ואז מבין איפה אני ביחס לעולם, ואז אני צריך ללכת לפה ולהתחיל ללטף קירות, ואז צריך להגיע לאינטרקום, להקיש את הקוד. פה אין חיבוי קולי, לא נעים, מלוכלך, אני אפילו לא יודע מה יכול להיות פה. עם הסטפיר אני חוסך את כל הדבר הזה. זה פשוט נפלא שלא צריך לגעת בדברים הללו, והאפליקציות האלה, ה-IoT, סטפיר, שנה לי את היום יום.